ואנחנו נשארים בצפון, ושלום לרועי כץ, כתבנו בניידת השידור שלנו בראש פינה. שלום דליה. אז רועי, אתה בילית זמן רב במהלך המלחמה הזאת בצפון, ושוב אתה שם עכשיו, סוף שבוע שני לאחר סיום המלחמה, איך נראים הדברים? האמת שדיברנו על זה שהיינו פה לכל אורך המלחמה, עם קצת נימה אישית, פשוט מחמם את הלב לחזור לכאן היום. אנחנו מדברים על ראש פינה, על 300 צימרים, כמעט כולם מלאים. פגשנו הרבה מאוד אנשים שהגיעו לכאן לבלות את סוף השבוע. אגב, אנשים באים גם מסיבות פטריוטיות, סיבות ציוניות, רוצים פשוט לחזק את המקום. יש גם הרבה אנשים שמספרים לנו שהם פשוט באו כדי לראות נפילות, לראות את הנזק הרב שנגרם בכל האזור כאן בראש פינה. כמו שאמרתי, קשה מאוד היום להשיג חדר בראש פינה. אגב, גם במקומות אחרים באזור הצפון. איתנו נמצאת תהילה ישראלי. לפני שנדבר עם תהילה ישראלי, שהיא בעלת צימר מאוד ידוע בראש פינה, האם אתה יכול לראות כבר, אתה באמת שהיית בכל מהלך המלחמה, אתה רואה כבר את הנזקים שמתקנים אותם, את השינויים בבתים עצמם, במבנים? האמת שאנחנו היינו רק בראש פינה, ובראש פינה כמעט ולא נפלו טילים. זאת אומרת, הטילים שנפלו פה הם בעיקר רקטות, הם בעיקר בשטחים פתוחים, זאת אומרת שקשה לי להגיד לך, אבל אני יודע שמאנשים שדיברתי פה הם סיפרו שהם פשוט נוסעים לקריית שמונה ולא מוצאים את הנפילות. מה שאנחנו רואים אגב עכשיו זה את ראש פינה, חזרה לשגרה מלאה, אנשים בתוך בריכה, בתוך הצימר כמו שדיברנו של תהילה ישראלי. נקודה נוספת, כרגע אומנם סוף השבוע זה מלא, אבל אנשים מזמינים בסך הכל השבוע הנוכחי. זאת אומרת, אנשים לא לוקחים צ'אנס לגבי מה יקרה בעוד שבוע, מזמינים פחות או יותר מהיום להיום ולא לשבוע הבא. כשהיינו פה היום היה קשה מאוד לדמיין מה היה כאן בסך הכל לפני שבוע וחצי. לפני שבוע וחצי צריך להזכיר 34 ימים אנשים כאן מאזור הצפון שהו במקלט. שהו במקלט זה אולי אנדרסטייטמנט, אנשים פשוט חיו בתוך מקלט, אף אחד לא יצא מהמקלט. כמו שאמרתי, פשוט מחמם את הלב לראות כיצד העיר הזאת בהחלט חזרה לשגרה, תפוסה כמעט מלאה. איתנו כאמור נמצאת תהילה ישראלי, שאנחנו אגב רואים עכשיו את הצימר שלה בתמונות. תהילה, את יכולה לספר לנו על ההיערכות לסוף השבוע הזה? ההיערכות הייתה רגילה, כמו לכל ימי אוגוסט בשנים הקודמות. אצלנו לא הייתה היערכות מיוחדת, כי אנחנו לא עזבנו את המקום בימי המלחמה. אנחנו השארנו את המקום פתוח, ממש כמו שתמי מג'אונה השאירה את המקום פתוח למען חיילים. שמי בעצם היו האורחים בזמן המלחמה? האורחים היו חיילים, הם היו צריכים לאכול והם היו צריכים לישון. תמי בג'אונה דאגה לצד האוכל. אצלנו האורחים היחידים שהיו, אלה לא היו אורחים בתשלום, אלה היו אורחי חינם, חיילים מהאזור פה שנזרקו, בעלי משפחות, מילואימניקים בעיקר, אנשים מבוגרים שהתנאים שסופקו להם בצבא בלשון המעטה היו תנאים שלא התאימו לאנשים מבוגרים. תגידי לי, מי מגיע בסוף שבוע הנוכחי? מי מגיע בעצם לפה? איזה ישראלים? הישראלים הרגילים, זאת אומרת גם זוגות וגם משפחות, והעובדה שההתאוששות של העורף היא כל כך מהירה, היא בכך שאנשים מגיעים גם עם משפחות, זאת אומרת גם עם ילדים. נכון שהדברים שאנחנו נמצאים בסך הכל בראש פינה, שעתיים מן המרכז, אנשים תמיד יכולים להרוס את החפצים אם חס וחלילה המצב יורע, אבל בכל זאת הם מגיעים עם ילדים. העובדה שיש ילדים מעידה על אופטימיות, על התאוששות, על כוח עמידה ועל חיים. אוקיי, אני תיארתי מציאות יחסית ורודה, אבל עדיין זה לא ככה, נכון? זאת אומרת, יש עדיין המון נזקים במלחמה בעצם, נזקים פיננסיים. הנזקים שלנו, אנחנו לא יכולים להלין עליהם כשאנחנו רואים באמת נזקים עצומים עוד יותר משלנו, אנשים איבדו את היקרים להם, כך שכשלדבר על ההפסדים הפיננסיים שלנו, זה באמת רק משום שאתה שואל אותי, אבל זה מעיק, בכל זאת זה מעיק מאוד, ההפסדים היו עצומים. אנחנו בדרך כלל עסקים קטנים, המסעדות, בתי הערכה כאן הם עסקים קטנים, אין לנו עורף כלכלי. תודה. דליה, כמו שאמרתי, אולי סוף שבוע ראשון שאפשר לראות פה באיזושהי צורה אנשים מחייכים. זה כיף לראות את זה. תודה רבה לך רועי כץ בראש פינה. תבלה.